רבים נבוכים בשאלת התפתחות המינים, האבולוציה של הבריאה. האם באמת יצורים התפתחו זה מזה, או שמא, כמו שהתורה מספרת, שהכל נברא בתחילה, כל יצור בפני עצמו. האמת היא שכשבוחנים את הדברים בתיאוריות האבולוציה, יש כמה פרחות שאותם שמאמינים בתיאוריה הזו, משום מה נלהבים יותר מדי אחריה מבלי לבחון את הדברים כראוי. שאלה ראשונה שיש לשאול, אם יצור התפתח מיצור, כמו שטוען את האבולוציה, ולא שכל היצורים הופיעו כל אחד בפני עצמו, הרי היינו צריכים לראות צורות ביניים. אם יצור התפתח מיצור, הרי ודאי שהדג לא ילד או עמלית יונק, היו כאן אין ספור שנים של תהליך, שינוי, כל יצור שינה משהו עד שהתפתח היצור האחר, הרי כך טוענת האבולוציה. ולאמיתו של דבר, אם יצורים ביניים היו קיימים, מדוע אנחנו לא מוצאים אותם? מדוע מוצאים את היצור הראשון ואת היצור האחרון? אמנם מדי פעם מתפרסמות ידיעות שמצאו איזה משהו, אבל מה עם כל החלקים האחרים שהם לא נמצאים? והשאלה היותר גדולה מכך, כדי שיצור יתפתח מיצור, כדי שדג יהפוך להיות זוחל, הוא היה צריך לפתח איברים מסוימים, והאיבר הזה לא יכל להיווצר בשלמותו בתחילה. ואם רק חלק ממנו נוצר, איך אותו יצור חי בינתיים? בפרט שעל פי האבולוציה, הרי גם התיאוריה הזו מודה שהחיים הופיעו מהדומם. הדומם הפך לחי, ואם כך, מה כל כך קשה לומר שכמו שדומם הפך לחי ביצור ראשוני, כך גם יש דומם שהפך לאדם, יש דומם שהפך לזוחלים, יש דומם שהפך למעופפים. וכן הלאה. בפרט כשאדם מצרף את הכוח העליון, הוא יודע שיש בורא לעולם, והבורא הזה הוא כל יכול, הוא לא כפוף לחוקי הטבע שהוא עצמו הטביע, והוא יכול ליצור חיים דווקא מתוך הדומם. וכשבוחנים את פסוקי התורה רואים באמת שבתחילה היו הזוחלים הגדולים, התנינים הגדולים, אלה הזוחלים הגדולים. בפרשת הבריאה ביום החמישי מסופר שהיו יצורים שבתחילה שלטו בעולם. לא היו עדיין יונקים ובני אדם, היו רק מעופפים, זוחלים והתנינים הגדולים, שאלה הזוחלים הגדולים. אותם יצורי ענק, הזוחלים הגדולים שהיו באותה תקופה, במשך הזמן המשיכו לחיות עד שנכחדו, לעומת זאת ביום השישי הופיע נזר הבריאה האדם, אבל קדמו לו ביום השישי אותם היונקים שנבראו כל יצור בפני עצמו, ולא שהתפתחו יצור מיצור. זוהי עמדת היהדות.